שוב מתוח ובועט מין גיל כזה כל אחד עובר את זה צא מזה מה איתך עם המבשלת בשבילך שוב בלי מנוחה מה שהוא אוכל אותך עוד כוס קפה זה אוחז ולא מרפא קח עכשיו ספר טוב שם ודאי תמצא על מה לחשוב אז אולי תפסיק עם העולם לריב אז אולי תרגיש הרבה יותר יציב עם העולם לריב אז אולי